שלום לכולם, התבוננות יומית, הפעם הבורא שלי. מערכת היחסים עם הבורא. האינטימיות עם הבורא. דרגות הקשר וההתקשרות לבורא. מה זה אומר מערכת יחסים עם הבורא? מה הם הדרגות הקיימות? למה אני צריך ליצור מערכת יחסים עם בורא? מה, מה זה נותן לי? מה זה נותן לו? למה הוא רוצה בזה? איך זה אמור להיראות? האמת, שתורת החסידות לא עוסקת בלשכנע אנשים להאמין, זה לא חלק מהמוטיבציה שלה. היא גם לא מוכיחה לוגית את קיומו של הבורא, זה גם לא חלק מהמוטיבציה שלה. המוטיבציה שלה היא דווקא ליצור את הקשר, החי, האמיתי, הנוכח, החזק, התשוקה לבורא. זה, זה עיקר המאמץ, להשכין את הבורא בתוך עולמו של האדם, לבנות לו דירה בתוך עולמו של האדם. מה זה אומר ואיך זה נראה? לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להציב כמה הנחות יסוד. להבנת הקשר הזה, ולפני הנחות היסוד, כרגיל אני מזכיר, אנחנו בהתבוננות יומית, מסע אל תוך תורת הנפש היהודית, תצטרפו לנו למסע. זאת אומרת, תירשמו לערוץ, אם אתם מוצאים בו ערך, יש כל יום עולה סרטון בנושא אחר, ויש גם סדרה, מספר סדרות, תירשמו לערוץ, תסמנו לייק ותשתפו. טוב, נתחיל ב... ואפשר גם להצטרף לקבוצות הוואטסאפ של התבוננות, שבהם מתעדכנים בפעילויות וכולי. מה זה אומר? מערכת יחסים הבורא. הנחת יסוד. אחת, הבורא רוצה בקשר, במערכת היחסים, שנתאר אותה בהמשך, יותר מאשר אנחנו רוצים בה. זאת אומרת, הוא בעצם בורא את העולם בשביל מערכת היחסים הזאת. הוא אומר, אני משקיע בה כל כך הרבה. אנוכי השם אלוקיך. הוא אומר לה, מתחילת הדרך כבר, מבתן תורה, מה זאת אומרת אנוכי השם? אני הבורא הכל יכול, שיכול להיות בכל מקום. אני הבורא המושלם. שאין בו, שאין בו שום חיסרון, ואני מתחיל לעשות תהליך שלם של צמצום, של הסתר, של לקבל אותך כמו שאתה, של להתמודד עם כל המופעים של בני האנוש בעולם הזה, עם כל העניינים וכל הבעיות וכל הקשיים וכל ההתמודדויות. למה? כדי להיות אלוקיך. כדי להיות הבורא שלך. מה זאת אומרת? כדי ליצור קשר אמיתי איתך. ואני רוצה ללמוד דווקא על המערכת יחסים הזאת מתוך מאמר של הרבי, הרבי מלובביץ', שהוא אמר בשנת תשכ 1960 בפורים, והמאמר מתבסס בחלקו, כרגיל, המאמרים תמיד ארוכים ומלאי תכנים, אנחנו לוקחים רעיון אחד מהם ומנסים להבין אותו דווקא ולהישאר עם רעיון אחד, והמאמר מתבסס על שיר השירים, אני ישנה וליבי ער, קטע נפלא בשיר השירים שכל כולו עוסק במערכת היחסים, באינטימיות. בין הבורא לנברא, בין האדם לבוראו. אני ישנה ולבי ער, אומר האדם, אומרת כנסת ישראל. ואז הבורא אומר, כל דודי דופק. הבורא הוא דודי, הוא דופק על הדלת, ועכשיו הוא מדבר אל הראייה. יש פה ממש דו-שיח. פיתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אני מחכה בחוץ, תחשבו על האפיזודה. הקדוש ברוך הוא נמצא, הוא הדוד, הוא מחכה מחוץ לדלת, וה... ורעייתו, אחותו, יונתו, תמתו, היא בתוך הבית והיא קשה לה לפתוח את הדלת. למה? כי היא עייפה, כי, רגליה... כי היא לא נקטעה את רגליה, קשה לה לקום מהמיטה, היא עם ערפילי לילה. מה קורה לה? יש לה מלא הסתר, מלא קשיים, מלא התמודדויות. קשה לה רגע לפתוח את הדלת לפורה. ומה הוא מבקש ממנה? פיתחי לי. והרבי מלובביץ' מדגיש, פיתחי לי כפתח. קטן, כשאתה עושה פתח קטן בתוך החיים שלך, הוא כל כך רוצה את מערכת היחסים הזאת. דודי הוא מלשון אהבה, דודי הוא גילוי של אהבה שהיא לא מותנית, והוא כל כך רוצה את הפתח הקטן הזה. וכשאדם עושה פתח קטן, בתוך עצמו, בתוך חייו, בתוך ההתמודדויות שלו, מתחיל הפתח לגדול, כמו שאומר המדרש, הפתח להתרחב, והוא מעניק אפשרות ליצירת מערכת יחסים. ויותר מזה, הבורא בעצמו, הוא לא רק רוצה במערכת היחסים, הוא גם מושפע. אנחנו כרגע מניחים הנחות יסוד, הוא מושפע ממערכת היחסים הזאת. זאת אומרת, אני לא מנהל מערכת יחסים כאן עם משהו, כאילו משהו אטום, משהו שחסר רגשות, משהו שהפעולה שלי לא פועלת עליו. הפעולה שלי, של האדם התחתון, בתוך חיי היומיום, בתוך ההתמודדויות שלו, חייבת לפעול על הבורא. מה זאת אומרת? הבעל שם טוב מפרש את הפסוק, השם צילחה. כאילו, השם הוא כמו הצל שלך, מה זאת אומרת? הפירוש הפשוט הוא שהשם הוא הצל שלך, זאת אומרת, השם נמצא בכל מקום. הפירוש המורכב של הבעל שם טוב הוא, מה שאתה עושה, השם חוזר אחריך כמו צל. הנהגת האדם למטה, כפי הנהגת האדם למטה, מתנהגים איתו למעלה. זאת אומרת, הזוהר, וכאן יש ציטוט יפה של הזוהר, הזוהר אומר, תא חזי, בואו תראו. עלמא תתא קיימה לקבלה, העולם הזה קיים כדי לקבל, ועלמא הילאה לא יאיב לי אלא כגבנה דאי קיימה. הוא אומר, העולם הזה התחתון, סליחה, העולם העליון מקבל מהעולם התחתון. נכון שהעולם התחתון, עולמנו, היום יומי, מקבל מהעולם העליון, אבל יש גם פעולה הפוכה. אני משפיע על העליונים, על איך שהעליונים ישפיעו עליי. זאת אומרת, מה זאת אומרת כמים הפנים לפנים? אם אני יוצא בחיוך למישהו, הוא חייב להסב אליי חיוך. אם אני יוצא באווירה שלילית, אני מזמין אווירה שלילית. אותו דבר היחסים בין העולמות. העולם הזה, כאשר האדם למטה, הוא בנהיר ודאנפין, הוא בשמחה, הוא בהתמודדות רגשית נכונה. הוא יוצא מהקטנות מה, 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 מה שלו, והוא בשמחה ובחדווה, אזי נמשך גם מלמעלה. ציטוט ישיר. שמחה, חדווה ונהיר ודאנפין, שמחה פנימית שמתפשטת. זאת אומרת, מערכת היחסים הבורא היא לא חד צדדית. הוא אומר, אני מקיים, תודה רבה, זה לא, זה לא עובד ככה. זה אם אני מתחיל להיות בתנועה של התעוררות ושמחה, בדיוק כמו בבית, הדימוי, המשל, הטוב ביותר להבנת מערכת יחסים הבורא, היא מערכת היחסים הזוגית. בדרך כלל אנחנו עושים את התנועה ההפוכה. מה? לומדים מספרות הקבלה והחסידות על הזוגיות. הפעם אנחנו לומדים מהזוגיות על מערכת יחסים הבורא. וכשאני בא הביתה, מרות, כעוס, עצוב, מבולבל, אני מזמין את זה מבת הזוג שלי, יחס דומה, ביקורתיות, שיפוטיות. כשאני, דנעירו דה זאת אומרת שאני מאיר, המידות שלי, מעירות, המידות, אנפין זה המידות שיש באדם, זה המידות שמצטמצמות וקושרות אותו בתוך מערכת היחסים. זה עיר אנפין, זה המידות כפי שהן מצטמצמות ומחברות אותי. עם הזולת, וכשאני מתחבר לזולת, לאשתי, בפרצוף מחייך ושמח, מזמין פרצוף מחייך ושמח. זה נכון עם בת הזוג, זה נכון עם הבורא. אז אמרנו עד עכשיו שתי הנחות יסוד. אחת, הבורא ברא עולם בשביל מערכת היחסים הזאת, בשביל הקשר, בשביל התקשורת, בשביל האינטימיות. לקודש הקודשים בבית המקדש קראו איך דביר, חדר מיטות. זה, היה, כאילו זה המקום הקדוש ביותר עבור העם היהודי במשך אלף שנה, איך הוא נקרא? חדר מיטות, כי שם הקשר הגדול ביותר עם הקדוש ברוך הוא. בואו נראה מהם הרבדים הללו בקשר ונרד קצת לפסים מעשיים, כיצד אני יוצר את הקשר ומהם הרבדים הללו. אז הבנו שתי הנחות יסוד, אחד, הבורא רוצה בקשר, לשם כך הוא ברא את העולם, לשם כך כל ההתמודדויות, רק מה, לפעמים יש הרבה הסתרים, הרבה קשיים, הרבה התמודדויות ימימיות, הרבה ירידה ל... לקושי, מה שבשפת התורה זה נקרא עגלות שעוטפת את האדם. העגלות הפנימית והחיצונית שעוזקת אותו. והנחת וה יסוד השנייה היא שאני משפיע בקשר הזה. זה לא קשר חד צדדי, שאני רק מקבל. אהבה היא אצלך. הוא כמו הצל שלי, כיצד שאני נוהג, כך הוא נוהג חזרה. זאת אומרת, אני משפיע על מצב הרוח שלו, על איך שהוא פועל, על איך שהוא נותן, על איך שהוא רוצה להיות מחובר לתוך העולם הזה, וזו תודעה עצומה. כי מערכת יחסים, אני יודע. אני יודע שהרבה אנשים רוצים מערכת יחסים עם עצמם. זאת אומרת, תעשי מה שאני רוצה בדיוק, תגיבי איך שאני רוצה. זאת אומרת, שלא יהיה באמת שם משהו חי, תוסס, שמגיב, משתנה, כועס. לא, בדיוק מה שאני רוצה. מערכת יחסים אמיתית שאני מביא ומקבל. וזו, זה טיב המערכת יחסים הבורא, שאני מצד אחד משפיע על עולמו, על השלמות בו, וקשה לאנשים לתפוס את זה, כי ברובד הזה אני באמת משפיע. אפילו על מצב הרוח שלו לפי הזוהר. מצב רוח שדרכו הוא מחייך לעולם. מצד שני, אני גם מקבל. אני יודע לסגת לאחור ולקבל. טוב, בואו נראה רבדים בקשר הזה, על פי הנחות היסוד שהצבנו. רובד אחד בקשר, ما, מה זה קשר? אני מזכיר לכם, אנחנו מנתחים פה בקצת את, את הפסוק משיר השירים, כל דודי דופק, פתחי לי. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. ארבעת הרבדים הללו הם ארבעת, ארבע, ארבע דרגות גם בקשר עם הבורא. בואו נלך רגע לקשר הראשון, קשר של אחותי. מה זה קשר בכלל? מה זה, כשאני יוצר קשר עם בת הזוג, כשיש לנו מערכת יחסים, מה זה אומר קשר? שאני קושר. את המציאות שלי עם המציאות שלה. אם אנחנו שני אנשים נפרדים עם שתי מציאויות שונות, אני בעבודה שלי, בעבודה שלה, אני עם החברים שלי, עם החברים שלה, זה לא עובד, זה לא באמת מערכת יחסים. זה, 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 זה מערכת יחסים מוגבלת, קטנה. חייבים לקשור את מערכת היחסים שלי, את העולם שלי, את המציאות שלי עם המציאות שלה. זאת אומרת, העניין פה הוא לא רק אינפורמציה, הוא לא להבין את, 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 את בת הזוג שלי רק. להתקשר. זה שאני מכניס את תוך העולם שלה, לתוך העולם שלי. אני עכשיו חי את ההתמודדויות שלה, את הקשיים שלה, את הלימודים שלה, את העבודה שלה, ולכן בזוגיות יש הרבה פעמים, אני מזכיר לכם את תחילת הדרך, וגם בהמשך, המון small talk כזה, מדברים, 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 מה דיברנו שעה בטלפון? אני יוצא שעתיים לא דיברתי עם אשתי, אני משתגע. מדבר, מדבר, על מה אתה מדבר? כבר אמרת לה מקודם הכל, על מה אתה מדבר? זה לא האינפורמציה, זה לא להעביר מידע, זה התקשורת, זה להכניס אותה לתוך עולמי מצד אחד, מצד שני, להיכנס לתוך עולמה. זאת אומרת, אני מכניס את כל העולם שלה לעולם שלי, ואני מביא את העולם שלי לעולם שלה. אנחנו יוצרים קשר בין העולמות, חיבור בין העולמות. ולכן, ברובד הזה, בקשר עם, ברובד הראשון עם הקדוש ברוך הוא, מה אני רוצה? קודם כל, להכניס את העולם שלי לתוך העולם שלו. הבורא, נכון שאתה שם למעלה, או פה, או איפה שלא? ברור שבחסידות זה לא שם למעלה. לית אתר פנוי מיני, בכל מקום. אבל... הבורא, אני רוצה שהעולם שלי, ההתמודדויות שלי, הקשיים שלי, מה שאני חווה, יהיו חלק, תבין אותם, תקשיב להם רגע, בוא נדבר עליהם רגע, אתה רוצה את זה יותר ממני. חלק מהתפילה, הרובד הנמוך, הוא בעצם החיבור הזה, שהוא רוצה, בוא, בוא תמצא לך קצת זמן ביום, תמצאי לך קצת זמן ביום שבו אנחנו מדברים רגע על, על, על העניינים הללו. והפוך, אני רוצה שאתה תהיה נוכח בעולמי. העולם הגבוה שלך, של, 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 של למעלה מהמציאות, של אינסוף, שיהיה נוכח קצת בתוך העולם שלי, באיך שאני רואה את המציאות שלי, יש לי רגע התמודדות, יש לי רגע איזה עניין שאני רוצה להשיג. בוא נוריד את זה רגע גם לעולם שלי, גם להתמודדויות שלי. כשמשהו קורה לי, אני רוצה שיהיה שם בורא נוכח. זאת אומרת, אני מאמין באמונה הפשוטה, שזה לא רק אני ופתאום קרה לי. פתאום היה בולען באדמה ובכרמי יוסף, ופתאום נפתח ואדם נהרג. נורא, ואיום. מה זה פתאום? אתה רוצה להכניס את הבורא לתוך המציאות. פתאום הבן שלי היה בחתונה לפני יומיים, עשה איזה, איזה גליץ', הרים איזה חבר, שבר את הקרסול, ועכשיו הוא בניתוח ובהתמודדות, ופתאום, מה זה פתאום? אין פתאום, יש עניין, ולכל עניין יש משהו, זה חלק, ואני מכניס אותך לתוך העניין הזה. כבר נוצרת לבהירות, יש פרשנות לתוך המציאות שלי. אחותי, הרובד הראשון, מורה על... אחותי הוא מלשון איחוי. אח ואחות, ההתקשרות ביניהם לא צריכה הסבר, הבנה, השגה. זה כאילו, זה משהו ברור. אז תחילת העבודה זה בעצם איחוי של העולמות. שאני, יש לי עולם נפרד, שיש בו ילדים, וקריירה, ועבודה, ופרנסה, ודברים שאני חווה כל היום, והבורא זה עולם נפרד בפני עצמו. עולם רוחני, לכאורה. ואני קושר בין העולמות, בין הרוח ובין הגשם, רוח והגשמיות, בין העולם שלי היומיומי לבין הרעיונות ששמעתי על בורא בתפילה או בשיעור כזה או אחר. אני יוצר קשר בין הדברים. איך, באופן אקטיבי, איך יוצרים קשר בין בינך לאחות? מדברים על הדברים, כמו שאמרנו קודם, בין בני זוג, מדברים, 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 מדברים. לא רק אינפורמציה יכולה לראות אותך בפייסבוק. מה זאת אומרת מדברים? תאר לה, מספר לה, מה עברתי, מה חוויתי, נוצר תקשורת. אם אני לא אעצר, אם אני לא מדבר עם אשתי כל הזמן, התקשורת הולכת ו... ונעלמת, ומתרככת, ומתפרקת. אנחנו חייבים את השיח המתמיד הזה. התפילה היא שעת שיח מסוימת. אוקיי, זה רובד ראשון. רובד שני הוא רעייתי. מה זה רעייתי? רעייתי אומר המדרש שישראל מפרנסים את אביהם שבשמיים. מה זאת אומרת מפרנסים את אביהם שבשמיים? צריך להבין. קשר אמיתי. נדרשת בו מאמץ. טוב, אחרי כל הדיבורים, אשתי אומרת, יאללה, בוא ניסע לאנשהו, בוא נעשה משהו, בוא, בוא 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 תקנה מתנה. זאת אומרת, חייב להיות איזה מעשה. רעייתי זה פרנסה. מה זה פרנסה בעצם? מה שמפרנס את האדם בימינו זה אכילה ושתייה. זאת אומרת, הכסף נועד עבור אכילה ושתייה, שהם הפרנסה המרכזית, כמובן, גם דיור וכולי. מה מחבר את הבורא עם עולמו? המעשים. שהאדם עושה, הם כמו האכילה והשתייה של האדם, זאת... ש... כמו האכילה של האדם, ככה מעשים שהאדם עושה מחברים את הבורא עם עולמו, הוא אומר, אה, פה נשמת העולם מתחברת עם העולם עצמו. אז מה הרעיון? שכל פעם שמישהו עושה תיקון, עבודה, יצירה, פועל משהו בעולם, כדי שהעולם יהיה טוב יותר, באחד מהמצוות שהוא עושה, באחד מה... מהפעולות שלו. הוא מתקן את העולם, הוא משפיע עליו טוב, הוא, הוא אתם יודעים מה, אפילו, אפילו בדיבור חיובי, אפילו ביצירה, אפילו במדע, אפילו בעשייה, בטח במצוות, בכל דבר שאדם עושה, מה הוא יוצר? הוא מזין את כוח הרעייתי, הוא מפרנס את הקשר הזה, הוא מפרנס את הבורא בתוך העולם. למה? כי הוא מתוקן, מתקן עולם ומאפשר לבורא לנכוח בו. או בעולם לא מתוקן, או עולם שאין בו בורא, זה ודאי. אז קשר ראשון, שלב ראשון זה דיבור. שלב ראשון בתקשורת זה תפתח. זה, זה, זה לא רק תספר, ת, תוציא מעצמך. ת, תבוא, לת, תבוא לתקשורת, תרים טלפון לאשתך, דבר איתה, דבר איתה, דבר איתה, דבר איתה אל תחסוך במילים. אתה קר, אתה לא מצליח לדבר, אתה לא מצליח להיפתח, אתה לא רגשי, אין פה תקשורת. תקשורת מחייבת שיחה. שלב שני, תקשורת, זוגיות, מחייבת מעשים. לך תקן את העולם באמצעות היחסים הללו, כוח הבורא, תזין את העולם, באמצעות העשייה שלך, המצוות שלך, המחויבות שלך, המחויבות שלך גם. לכן הקשר, הרובד השני הוא העשייה שלי. האם אני אדם שרואה את העולם בראייה רחבה, ראייה שיש בה, שיש תכלית לעולם הזה, ולכן אני חייב לפעול בו. ואני פה בתוך פרוזדור, אני פה אורח בעולם הזה. העולם הזה הוא הרבה יותר נצחי ממני. ובתור אורח אני צריך להביא משהו לתוך העולם, או להביא וללמוד. או שאני פועל רק לעצמי. רעייתי זה עד כמה אני זן ומפרנס. רובד שלישי בקשר נקרא יונתי. מה זה יונתי? כמשל שני יונים, שמסתכלים זה לזה, ויש להם תענוג גדול שמתגלה בהסתכלות. מה זה הרובד השלישי? הרובד השלישי, אני אומר, אני יודע שיש עולם, אני יודע שיש בו קשיים, אני יודע שיש בו מחויבויות והתמודדויות, אבל בפנימיות... העולם הזה לא ממש תופס אצלי מקום. זאת אומרת, מה שתופס אצלי מקום, זה הקשר האמיתי עם, עם בורא חי. מה זאת אומרת? אני יודע שמאחורי כל המציאות, זו מציאות של בורא. ויש בזה תענוג גדול, כי אני רואה כל התרחשות ואני יודע להודות בבוקר, ואני יודע לשחרר. מישהו שאל אותי בעקבות אחד הסרטונים השבוע, לגבי חנייה. כלומר, יש לי מריבת שכנים על חניה, ואני לא רוצה לוותר, כי זה לא צודק שאני אוותר. מצד שני, אני, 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 כאילו, זה עושה לי, משלם מחיר רגשי, פי, ממש פיזי, אמיתי. זה, זה אני חוזר הביתה, טרוד, לא נעים לי. ואנחנו יודעים שמחיר רגשי, בסוף זה מחיר פיזי וכבד. והתשובה הייתה, רגע, תשחרר. אתה מצליח לשחרר באמת, בנפש שלך. את ה... אתה מצליח לשחרר את זה רגע. תגיד לעצמך, טוב, עשיתי חסד עם השכן, נתתי לו, פינקתי אותו, שיהיה לו חניה יותר טובה, מה קרה? אחרי זה, כשאני אחזור, להיות חזק ולייצר no attachment, לייצר הפרדה בעצם, לא להיות כל כך חזוק מבחינה רגשית. אני אוכל לנהל איתו שיחה, אולי, טוב, נתתי לך מספיק זמן, בוא נתחלף כרגע. אבל ברגע שאני מצליח לשחרר ולהכניס בורא לתוך ההתרחשויות, ושום דבר לא קרה סתם, מתגלה תענוג מאוד גדול, בתוך חוויה, בתוך כל דבר. אין תענוג גדול יותר מאשר לפשוט ידיים ולהיות חלק מהעין. אין תענוג גדול יותר בחיים. אנשים חושבים שאוכל, בילויים זה תענוג, אתם לא יודעים מה זה תענוג של אינסוף. תענוג של אינסוף זה, זה, זה וואו, זה חוויה אלמותית ממש, ששום דבר לא מגביל אותי. והקשר הזה הוא קשר של שני יונים, קשר של יונתי, ולכן הקשר הזה אבל דורש... הסתכלות העמקה יותר חזקה שיכולה להיות באדם. אני מזכיר מקורות, בייחוד המאמר משנת תשכ, יהיה באתר התבוננות. הסתכלות העמקה חזקה, ואז נמצאת לו התעמתות יותר חזקה. זאת אומרת שהאדם באמת רואה בכל התמודדות שלו, בכל דבר, רואה את, את הכוח המהווה אותו. האדמור הזה, כן, רבי שניאור זלמה מיליאדי, מתאר כשהוא מסתלק מן העולם, רגע לפני שהוא מסתלק כשהוא כבר לא רואה את הדברים הגשמיים. הוא רואה את הכוח המחיה אותם, הוא לא רואה קורה, הוא רואה את הכוח המעוות הקורה. ואז הוא מתחבר למשהו, להסתכלות הרבה יותר חזקה. תענוג שכזה, זוגיות ברמה גבוהה ששני בני זוג מתענגים מאחד על השני, לא צריכים כלום אחד מהשני. אני לא עולה ל... תביאי לי, תתני לי, מה לא עשית, מה לא קיבלתי, אפילו אני לא צריך תקשורת, אני רק מסתכל. וטוב לי פה עם אשתי, דרגה מאוד גבוהה של קשר. זה לא דרגה של, זה בטח לא הדרגה הנמוכה של אב אב תביאי לי, לא קיבלתי. לא תמצאו קשר שבאמת יכול להיבנות על, על, על מוטיבציית יניקה, ביקורתיות, שיפוטיות. זה לא קשר, זה, זה תביעה. אותו דבר, כשאדם בא לבורא, תביא לי, תתן לי, מגיע לי, מה, מה זה כספוחור? איזה קשר יש פה? איזה תקשורת יש פה? איזה... אין פה שום דבר. הרובד השלישי הגבוה הוא קשר של תענוג. תענוג שמתגלה בכל פרט בבריאה, כי, כי אני לא מוגבל בתוך המציאות הזאת, אני מגלה אין סוף בתוך עולם סופי ומוגבל. יהיה לנו עוד עכשיו שלושה רבדים בקשר. אחותי, שזה איחוי, שאני בעצם מדברים, יוצרים תקשורת, בכלל מכניס אותו לתוך העולם שלי, לוקח את המציאות שלי, מכניס במציאות אלוקית, אומר למציאות האלוקית, בואי בואי בואי, תקשיבי לי קצת למציאות שלי, תכניסי את העולם התחתון שבו אני מתמודד לתוך, לתוך הרבדים הגבוהים. והנעלמים של הבורא. רובד שני זה מעשים, רעייתי, לפרנס. רובד שלישי זה תענוג, יונתי. שני יונים מסתכלים אחד על השני. ורובד רביעי זה תמתי. מה זה תמתי? תמתי זה שלמות. תם זה שלם. מה זאת אומרת תם זה שלם? שיש רובד כזה שאנחנו נעשים אחד. זאת אומרת, נעשה שותף לבורא. אנחנו נהיים אחד, שנינו, זה הרובד הגבוה ביותר בהתקשרות, שבעצם אין אני והוא, אין תענוג שלי ותענוג שלו ממני או מהמציאות, לא. יש דבר אחד, להיות אחד במערכת יחסים זוגית, זאת אומרת שאין עולם. שום דבר לא תופס מקום מעבר לזוגיות שלנו. אנחנו זה הדבר, סליחה. אנחנו זה אחד. והרובד הזה בקשר הוא הרובד הגבוה ביותר שאפשר להגיע אליו. למה? כי הוא מלשון תם, הוא שלמות אחת שלמה. והשלמות הזאת, היא אומרת שאין שום מציאות, יש רק מציאות בורא, אין מדידה והגבלה. יש רק מציאות של קשר. העולם בעצם לא תופס אצלי מקום, לכן אני לא מפחד ממנו ואין לי קשיים בתוכו, ואין לי התמודדויות, יש לי בו את כל הרבדים נבנים אחד על אחרי השני, וכל הרבדים קיימים לפרקים. וכל רובד, כשהוא מתגלה, אפילו לרגע, בתוך היומיום, הוא משפיע על כל היומיום. תחשבו שאדם פתאום יש לו קשר חי עם בורא ותענוג, בתוך ההתקשרות, בתוך התפילה שלו, בתוך הלימוד שלו. וואו, זה משפיע עליו כל היום. אחרי זה, כשהוא נדרש למשימות שוחקות בח... בחיי היומיום, הקשר הזה משפיע. התענוג מתרחב. בטח השלמות שאתה מוצא בכל פת במציאות, בבריאה. אלא מה? הה... הקלה, בת הזוג, אומרת לדודה, איך אני יכולה? פשטתי את קוטנתי, אני, אני כבר אוסרתי מעליי את הכל, אין לי, אני לא מסוגלת אפילו איזה קשר, איזה תקשורת, בוא נתגרש, עזוב אותי, העולם מושך אותי, קשה לי, איך אני רחצתי כבר את רגליי, איך אני עכשיו אתלבש חזרה, איך אני אקום, אני לא ראויה. אז מה אומר לה הדוד? פתח, קטן, דודי, שלח ידו מן אחור, לא מבקש ממך יותר מדי. רק פתח קטן, ואז אני אשלח את ידי דרך החור הזה, דרך הפתח הקטן, נרחיב אותו ולאט, לאט, לאט ניצור תקשורת. והתקשורת, אני מבטיח לך, תיצור תענוג וצמיחה ואהבה ו ומנוחת נפש וכל כך הרבה דברים, רק תני לי פתח קטן. אפילו בדיבור, אפילו במחשבה, אפילו ברובד יותר גבוה של כל פתח, ואנחנו כבר נתחיל לקיים את המציאות. וכשיש למישהו, כשהוא מפתח תקשורת אמיתית עם הבורא, הוא מתחיל להתקשר. למקור החיות שלו. הוא חי באמת, חי בעצם. כרגיל, עברנו את uh, מכסת בהתחלה, התוכנית של התבוננות יומית הייתה עד עשר דקות. ועכשיו, אתם לא מגבילים אותי, אנחנו כבר עד עשרים, עשרים וחמש דקות, אבל אני אשתדל להצטמצם חזרה לעשר דקות. מוזמנים כרגיל, להירשם לערוץ, לשתף, לתת לנו לייק כדי שהסרטונים לא ייבלעו uh, ויוסתרו על ידי יוטיוב, ולהשתמע בהתבוננות היומית הבאה.